شوي غنيلي شوي شوي غنيلي وخد عيني. זה בכלל לא חשוב אקטיביזם חברתי, מה שחשוב באמת זה אהבת מולדת. אם אתה קופץ לתוך טנק בוער כדי להציל חבר שלך, אז זה בכלל לא אהבת מולדת, אתה עושה את זה כי אתה אוהב אותו. לעומת זאת, אם אתה קופץ כדי להציל מישהו שלפני שבועיים זיין את אמא שלך ואתה שונא אותו ורוצה שהוא ימות, אז זו אהבת מולדת. אתה עושה את זה בגלל שהוא חייל, בגלל שאתה אוהב את החיילים שלנו, בגלל שאתה אוהב את הארץ שלנו. זו אהבת מולדת, אלו ערכים. אקטיביזם, סימן שאלה. אותו חיתוך, דיבור, מה יש לומר? כן, אנחנו מאותו הכפר, אנחנו שנינו מאותו הכפר, שדה ירוק חצינו עד צבא, בערב שרנו יחד לכיכר, כי אנחנו מאותו ישראל רושמת הישגים בתחומים רבים. הייטק, צד המחשב, מדע ורפואה, המיקרוסקופ, מוסיקה ושירה, מפתח סול, תרבות, כסף ונוצה. אוי אוי אוי, ארצנו ענייה, זמרי נשמת כל חי, שירת עגבנייה, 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 אתמול רק בנו באונייה, עגבנייה, עגבנייה, אתמול רק בנו באונייה. הדגה מתנועע, שיר העדר מצלצל, זוהי ארציות נוטע, זהו עמק יזרעאל, תבורך ארצי ביתי צלל, מבית אלפה עד נהלל. דממה לילה מליל, דממה ביזרעאל, נו מה העמק ארץ תפארת, ענו לך משמרת. דאולת ישראל תקעו דאולת إسرائيل في منطقة الشرق الأوسط الشرق الأوسط وعاصمتها أورشليم القدس وعاصمتها يروشليم القدس وعاصمتها
أورشليم القدس وعاصمتها يروشليم القدس. سلامات.